יקר, הרבה זמן לא יצא לי לכתוב אליך, מכיוון שבזמן האחרון הייתי מאוד עמוסה. אני עושה שירות בעמותת מקום לכולם, עמותה שמקדמת חברה נגישה בישראל. אנחנו מעבירים סדנאות בבתי ספר ובגנים, על קבלת השונה, על נגישות, על שוויון ועל הכלת השונה. היום בבוקר קרה לי משהו מצחיק. שיר, מה יש היום? אמורה להיות הכשרה עם נחמה, לא? אבל אני ראיתי בקבוצה שהיא לא מגיעה היום. באמת? יואו, איזה בסה? וואי, כל הזמן נעלמת, אף פעם לא רואים אותה, מה זה הדבר הזה? כן, וואי. אולי זה חלק מהאופי שלך. כן, מסתורית. גלית, הרכזת המסורה והסבלנית שלנו, חיכתה לשקט. בדיוק נכנסתי למשרד, ושרתי לעצמי. התיישבתי במקום. רואי הדקדקן קרא ספר והמתין שההכשרה תתחיל. הנהל היצירתית והלחוצה שלנו הקליטה הודעה לחברה שלה בדיוק. ספיר, המוכשרת והיצירתית שלנו, בדיוק צעירה להנאתה. ליאל, שתמיד שמח וטוב לב, נכנס למשרד כשקולה בידו. יונתן, העמוק, שמע שירים עמוקים באוזניות שלו. סלאבה, המשקיען של החבורה, בדיוק נכנס למשרד. לאחר כמה שניות, קרין נכנסה למשרד בדיוק כשגלית אמרה, יאללה חבר'ה, בואו נתחיל, אנחנו רוצים לחזור מההפסקה. אוי, גלית לא בינו בקרה. יאללה, תאמין לי, אני חושב שצריך יותר להבין טיפה יותר את הלקויות תקשורת. נראה לי שאתה צודק מאוד. כי לקות, לקות בעיניים, הרבה פעמים רואים, אפשר להבין, אבל וגם לקות שמיעה אפשר להבין, אבל לקות שהיא משהו שהוא חברתי, זה מאוד מאוד קשה להבין. ואז קרין, הרכזת הפעילה, אמרה לפתע. לא ראיתם שגלית רוצה להתחיל? נו, תכבדו אותה קצת. אני רוצה שכל אחד יחשוב ויגיד מהי מנהיגות בשבילו. מנהיגות בשבילי היא אחריות, כאילו לקיחת אחריות ויוזמה. מנהיגות בשבילי זה לדעת מתי לכוון את מי שצריך כיוון ולעזור למי שצריך. מנהיגות בשבילי זה לרעד, זה לקחת יומה ולרעד לעשות בהם. אני מנהיגות שלי וגם לנהלת פורום דבר שעליות. בן לולו המלך, הכל כלול מלבד האהבה. טוב, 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 נקסט! אבל מה עם מצקן? חבר'ה, בואו נחזור לדיון בבקשה. ליאל, מה עם מנהיגות בשבילך? מנהיגות בשבילי זה אחד שמקיים דברים, מבטיח אותם, וגם עושה אותם. יונתן, מה עם מנהיגות בשבילך? מנהיגות בשבילי זה אנשים שהם קריזמטיים ויודעים לסחוף אנשים אחריהם, אבל מצד שני יודעים לסחוף אחריהם אנשים לדברים אמיתיים ולא לשקרים. מנהיגות בשבילי זה להדריך בעמותת מקום לכולם. מה זה אומר, ספיר? מנהיג בשבילי זה אדם שהוא קריזמטי, יכול בעצם לשאול את הקבוצה שלו מה יכול לעזור לו, לעזור להם בצורה הכי טובה שיש. לשלמש דוגמה ופשוט להיות אדם כזה שיכול לקבל ולהכיל כל אחד. הלוואי שיכולנו להדריך במקומה. שלום. שלום. איך קוראים לך? אופניים. מה? סליחה, שמי גלית. בת כמה? התחלתי לרכוב והייתי בת 10. לא. בת כמה את עכשיו? עכשיו אני בת 19. אוקיי, מה הביא אותך לעמותה שלנו? באתי באופניים. אבל מה הסיבה? יש לי זיכרון טוב ואני יוזמת.
אוקיי. מה ההתמודדות שלך? קשה לי להגיד את האות פין, וגם יש לי אובססיה לאופניים. מאיפה את באה? מהרכיבה של האופניים. לא, אבל מאיפה מארץ? מירושלים. אוקיי. הכוח הזה מאוד יקדם את המסר שלנו, ועם קשיים אפשר להתמודד. מזל טוב, התקבעת. יאי! בוז'ור! שלום! שלום! איך קוראים לך? קארין. שלום קארין. מה מביא אותך לעמותה? Je veux promulguer votre message par ma faculté d'expression excellent. או, סליחה. יש לי פשוט כושר דיבור עצום, ואני רוצה לעזור לכם במסר שלכם. אבל לפעמים אני שוכחת לדבר עברית. איפה את גרה? Qu'est-ce que ça veut dire ça où j'habite? En Israël, ארץ הקודש. כן, אבל מאיפה בארץ? יש מקום אחר, יש עוד אנדרואה בכלל חוץ מירושלים, עיר הקודש? ירושלים, הבנתי. כן. עם מה את מתמודדת? הוא פרלי דומה דיפיקולטי. טוב, אני אסביר לך. אני מאוד אוהבת ללכת עם עקבים. אני חושבת שזה טרי טרי ג'ולי על אישה. אבל העניין זה ש... אני לא מצליחה אף פעם ללכת יותר מ-50 מטרים. שתזולי לפור. אוקיי. הכוח שלך מאוד מאוד יעזור לקדם את העמותה שלנו. ועם קשיים תמיד אפשר להתמודד. מזל טוב. התקבלת. ביאן לי פרמינו, קרן. מרסי. מי פה? שיר. יונתן. אוי. ספיר. סבא. איך קוראים לך? עוד כמה את? מאיפה? מה מביא אותך לעמותה? אני מקבלת כל אחד ואחד, לא משנה עם מה הוא מתמודד. אני מכילה את כולם. עם מה את מתמודדת? יש לי פחד במה ואני נעלמת. אבל איפה את? איפה את? אני פה. אני לא רואה אותך. הכוח הזה שלך לקבל את הפרנט, יעדור לנו מאוד לקבל את התח ולראות מעבר לאור. גם עם קטעים תמיד אפשר להתמודד, התקבל. שלום, איך קוראים לך? תדברי אליי, לא לתינוק, קוראים לי תהילה. ומה מביא אותך לכאן? אני מרגישה שאני יכולה ממש להעביר את המסרים של העמותה, כי גם אני מאוד אופטימית וגם אני מצליחה לראות את הטוב בכל דבר. אוקיי, מה הקשיים שלך? אני קצת מפחדת מהתחלות חדשות. האם את תוכלי לבוא בשבוע הבא? אנחנו מתחילים בבית ספר חדש. מה שבוע הבא? כבר שבוע הבא? איזה בית ספר זה שבוע הבא? נדמה לי שקוראים לה בית ספר דרור. לא, אבל לתינוק שלי קוראים דרור, איך אפשר להתחיל בבית ספר חדש עכשיו שקוראים לו דרור? חשבנו שהכוח שלך מאוד מאוד יכול לעזור לנו ללמד, לקבל את השונה. ועם הקשיים תמיד אפשר להתמודד. מזל טוב, התקבלת. נוי, מה אתה חושב על החבר'ה החדשים? יהיה להם קשה להתאקלם, אני בטוח. אבל תמיד יהיה מקום עם כולם. שיר! שיר! אלה, מה? שיר. איפה אני? שיר. מה? אז נו, מה עם מנהיגות בשבילך? לדעתי כל אחד יכול להיות מנהיג. לכל אחד יש עוצמות וקשיים, רק צריך לדעת לקבל כל אחד לפי המגבלה שלו. צריך להעניק לכל אחד את הזכות לשוויון. וואו, שיר, מאיפה הבאת את זה? סתם, חלום מוזר. למנהיג, אמיתי. יש. עוצמות. קשיים. והוא. נותן. וגם. מקבל. מאחרים! Sana na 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 wa na ma
na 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 na